היי חברים, כאן אני הולכת לעשות לכם היום שגרת ערב. אוקיי, זה קניתי היום את המסכה פנים, את הקליפס הזה, זה קניתי שלשום. לא שלשום, לפני 3 ימים. זה קניתי לפני איזה 2 זה הבגדים, יש לי פה קליפסים כאלה, מסרק, מגיבת לאחרי זה, אז אני אתקלח ונחזור. אוקיי, סיימתי. אוקיי, אז אני אתלבש ואני אחזור. אוקיי, מסכה בעצם קליפס. עלה 6 שקל, עלה 15 מסופר פארם. קניתי ערכה עם זה, שזה מגיע גם עם דבר כזה, לראות ששמים שמן על השיער, ואז שמים ככה, וזה שם. כל בן אדם נופל ואז הוא קם. במקום לקנות את המשחק עם השביל, למרות שיש לי, זה גם עושה שביל אגב. אני מסדרת קודם כל את הלמעלה לפני שאני משחקת. אוקיי, אני משחקת. טוב. סיימתי להשתחק. אני לוקחת רגע את השיער אחורה. ואוספת עם קליפס. אתה לא מאמין. כדי שיהיה לי יותר נוח. אז זה למה אני אוספת את השיער. לא אכפת לי איך השיער שלי עכשיו נראה, אבל די נו, למה אני משקרת שלא אכפת לי? אם זה כן אכפת לי. טוב, נשים עכשיו את המסכה. יש בזה יש בזה 5 מסכות. באחד כזה היה עדיף שאני, אז יופי שקניתי את זה ולא את מה שאמרתי לכם. בעצם לא אמרתי. יואו, איזה מגניב זה. יואו, יש לי פה הכל עם כזה. ימלא. רגע חשוב, הם אמרו